עכשיו היא איתנו, יושבת ראש העבודה של יחימוביץ', בוקר טוב לך. בוקר טוב, מיכה. טוב, בואי רק בשביל לשעשוע ונוריד את זה מסדר היום. הכינוי הזה, שלושת וייברס, קודם כל יוצר קואליציה. בינך, עם מי שלא היית רוצה להיות איתן, עם ציפי לבני ועם זהב הגלון, אבל את רואה בזה איזשהו אלבון, מכה מתחת לחגורה של האיש שאת קוראת לו מושחת ומתואב? בוא נגיד שזה פרט קטן, כשמדובר באדם כל כך מושחת, שגם דוח אתמול שבגינו הוחלט לא להגיש כתב אישום, וגם מזה שבגינו כן הוחלט להגיש כתב אישום, וגם מהתנהלותו הכללית, מדובר בחציית כל קווים נורמטיביים של שלטון חוק, של כיבוד המערכת, עד שהאמירה השוביניסטית המיושנת הזאת באמת מתגמדת לנוכח ההתנהלות המאוד מסוכנת שלו, צריך לומר. לענייננו, ליברמן צריך להתפטר בדקות אלה ממש. את מגיבה אתמול להחלטת היועץ המשפטי לממשלה וגם מנמקת, הון שלטון עולם תחתון, זו לא סיסמה, זה התיאור הכי מדויק למה שאנחנו רואים כאן. איפה? בפרשת השגריר בבלרוס, שרק עליה היום עד ליברמן לדין, את רואה הון שלטון ועולם תחתון. זה קלאסיקה של התפוררות של מערכת, ככה מתנהגת מדינת עולם שלישי. מגיע שגריר לשר החוץ שלו. לא, לא, זה היה, זה היה, הוא היה אז חבר כנסת מן האופוזיציה באותה עת. אחר כך כשר חוץ הוא כבר תגמל אותו, זה בסדר. מגיע שגריר, נותן לפוליטיקאי ישראלי מידע מוכמן מתוך חקירה משטרתית, שמגיע אליו כיוון שהוא משמש בתפקיד ממלכתי של שגריר ומייצג את ישראל, לרבות פרטים, לרבות חשבון הבנק שבגינו נחקר ליברמן, על אותה פרשה גדולה שבגלל היעדר ראיות, כי העדים נעלמו והתפוגגו להם משום מה בשנים האלה, על אותה חקירה הוא מספק חומר לליברמן, ליברמן לוקח את החומר, זה נראה כמו לקוח מתוך סרט על המאפיה, לוקח את החומר ואחר כך אותו שגריר משתמש בו. החקירה שובשה קשות, אני לא יודעת אם הורשע מזמן, הוא לא יוכל לנצח לכהן בשירות הציבורי, אבל מי שלקח ממנו את חומר הראיות ממשיך להתהלך בינינו. בהנחה של ליברמן לא יתפטר ונתניהו לא יפטר, מה זה אומר על הליכוד ישראל ביתנו, הרשימה המשותפת לכנסת הבאה, שליברמן המושחת לדעתך הוא מספר 2 בה, ובסבירות לא קטנה גם מספר 2 בממשלה הבאה? זה מציל צל כבד ביותר. זה אדם מושחת שהוחלט להגיש נגדו כתב אישום, יושב בקרוב על ספסל הנאשמים, מספר 2 ברשימה שרבים מהם, שרוב הנשיים נקיי כפיים, צריך לומר. הליכוד הוא בר פלוגתא האידיאולוגי שלי, נתניהו היריב הפוליטי והאידיאולוגי הגדול ביותר שלי, אבל רוב האנשים שם ברשימה לא יוגש נגדם כתב אישום. זה נכון, אבל עד עכשיו אמרת שהאפשרות שתשבי בממשלה הבאה היא דמיונית, ואני שואל אם הדמיון שלך מכיל גם את האפשרות שתשבי בממשלה הבאה בראשות נתניהו ועם ליברמן המושחת. תראה, אני לא יושב בממשלה עם אדם שיושב על ספסל הנאשמים ותלוי ועומד נגדו כתב אישום. והסיטואציה הזאת, והשאלה שלך היא עוד יותר דמיונית, כיוון שהדבר הזה לא יקום ולא יהיה במדינת ישראל. או שבג"ץ יתערב כאן, או שהיועץ המשפטי לממשלה יצטרך לחפר במשהו על ההתנהגות התמוהה שלו בפרשת תיק ליברמן, ולחייב את ראש הממשלה לפטר את ליברמן. אני לא רואה סרט כזה שבו אדם יושב על ספסל הנאשמים ובו בזמן הוא מכהן כשר בממשלה. שלי יחימוביץ', יושבת ראש העבודה, תודה לך, בוקר טוב. תודה מיכה, בוקר טוב. צריך לומר, כבר שהמספרי שתשמיע עכשיו